שם. יוצאים לדרך, פועל ירושלים בלבן, נס ציונה בכתום, כדור ראשון, סטר שלי נגמיד. עכשיו מקום הבאה מקבל את טוויטי בחילוף. רוג'בי עובר את טוקוטו ומסיים שתי נקודות. זה לא סוברבן. טוויטי פנימה לדקוון קוק, אבל תומס מתערב וחותם. מזכיר את המהלך הראשון בחצי הגמר מול נהריה, אז המוסר היה טאטה. ריבאונד, מלט נשאר תומס, מהלך שני של סאטה הרבה. ריבאונד של ג'קוב בראון, שאפל דיפנוי ומאושר, ככה הוא לא מכיר, נראה פה דקוון קוק, הוא נמצא כבר בצד השני של המגרש, אפס ועשר. ברטימור מסיים בימין נעצר, תומס שם את הכל. ציונה. לימונן, לוויטי. עוד מסירה לטוקוטו! ככה עושים סל שדה ראשון! חמש, עידן אלברט. אז הנה הפיק אנד רול הזה עם וויטי, מכריח אותי מאוד אלבי להתחייב לכיוון של וויטי, ומשם זה מאוד קל. וזה משחק שבקלות יכול גם פתאום להתהפך, ירושלים צריכה קצת להרים את רמת האקטיביות כדי לתפוס מרחק. עכשיו ברטימור, כזה מחוץ לקשר, ויקלה ברטימור. קוק, מחפש, נותן לוויטי, קח את זה, ובחוץ, טוקוטו על הריבאונד, נקה. התאורה למעלה, הוריד את הכדור וסיים בדם. שוב, טוקוטו, עם הגב לסל, מוציא את זה לקוק. מסירה טובה של טוקוטו, והנה דקוואן קוק הגיע למשחק. מישהו מסוגל אבל להגיד לדקוואן קוק בנס ציונה זריקה טובה או זריקה לא טובה? מסוכן. קומן ראונד עם הסטפ בק, ומתגלגלים לפנימה. עכשיו מגיע פסק בן של נס ציונה. זה כבר שהוא איש מקצוע. מספיק טוב כאן, אבל כשלא מפעילים עליו לחץ, שני ביצועים לא רעים בכלל. קובי בראון, מנצל את החילוף האציל הזה של ג'ף וויטי. פותח את הרבע השלישי, ונסים. קוטו, וויטי זה לוויטי, זה מהלך, טוקוטו, על האסיס. איזה יופי, ג'י פי טוקוטו, וטעינו לגבי ההחטאה של ג'י פי טוקוטו. אז כרגע הקבוצה העונה מקרתה, אבל ג'י פי טוקוטו נראה נהדר מה שהסתובב. בריים עונה כדור החוזר. יותר על השלשה לטובת חתירה, סולימאן, ריימון נכנס, 3-14 מחוץ הכנשת של נס ציונה עד כה. שפט נתולש את זה, מוציא לבאון, הוא פנוי כל כך. תשמע, אני ראיתי בטוויטר. כן, אבל הוא משחק היום. הוא ישחק בה, או, בריימו פלנוי, מה קורה? והנה וויטי מגיע! וזה לא מצליח כדי לחזור את זה. זה בשקטה של הקבוצה שהדיחה את חולות, ברון. ואת... הנה טוקוטו, מדאג. היריבה פחות מועדפת היא פה. הרבה פחות טובים משחקנים שמסתובבים פה בליגה, אוקיי? והאם ג'קובן בראון הוא שחקן יורוליג? ברור שג'קובן בראון הוא שחקן יורוליג. נהנה על זה בהחתמה מהימים האחרונים של קיילין לוקאס. הוא עדיין עם סל ועבירה, ג'קובן בראון. טוקוטו. אם הוא מנסה לברוח, לא מקבל, זה אוגוס. טוקוטו על רוזנבאום וטוקוטו! עם מופע דנקים פרטי כאן. פשוט לא, לא שומרים, לא שומרים בהגנה מסודרת ולא יורדים להגנה, ובגדול נס ציונה בעיקר מסתכלת על השעון ומחכה שהמשחק הזה יסתיים, וזה מאוד מאכזב. כן, אם עשו עבירות בנס ציונה, אתה מסתכל, זה גוד, טוקוטו ולימונן. כל השאר לא עשו עבירות. עכשיו, לאט מרחוב, מפציץ שלושה שלישית, הדור האחרון אצל גוד, סוף שעון, גוד צריך לקחת את זה, מוסר לקוק על הבאזר, דקוואן קוק עם עונה. שלוש תשעות רצופות של דקוואן קוק. כשהם מתקרבים ב-2021. תלוי בקבוצה שתשחרר את דני אבדיה אחרי שנת הרוקי שלו. קובן בראון הוא מחצי מרחק, חיים קלון. דווקא אחרי שנת הרוקי אני חושב שהסיכוי קצת יותר טוב, בטח לשחקן שהוא לא טרי. דאר, אז מאחר שהוא כחול לבן, אז אין שום בעיה. נכון? כאן למלחמה יפה של גולן גוד, בזמן שדקוואן קוק יוצא קדימה, וקוק מסיים עם שתיים. עכשיו תמיר בלאט עם החטיפה, לימונד לא מבין איך הנברה, זלמן, צור! סולימאן בריימו חוזר, על חשבונו של זלמן צור, שלווין מק, לקחת את השלשה, וגם יקלע. בריימו עם העליות ממק. לקח את הרימון של עצמו, 12 כדורים חוזרים במשחק הזה לגוט. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות, קוק ייקח עוד שלושה בשביל הנתונים. ירושלים חוזרת במסלול הניצחונות אחרי שני הפסדים רצופים. המשבר של נס ציונה מעמיק, ועוד עודד קטש גם עושה את דרכו אל חדר ההלבשה דרך השופטים.